אז מה קורה כגאיות? כאן גם כי בסרטון חדש שלנו אנחנו נעשה משהו מאוד מעניין. אנחנו נעשה אנחנו נעשה את אתגר הדוריטוס. יש לי את זה, ככה אפשר לתפוס את הדוריטוס ולשים בפנים. אז אני פותח את הדוריטוס. חברים, יש לזה ריח חריף מאוד. תקשיבו, יש דקה, יש כזה ויש כזה, שזה מאוד חריף, וזה ככה אפשר להסתדר איתו. הוא אכל כי הוא חזיר, אבל לא סתם בצחוק. נשים פה תמונה של חזיר. אז לא כחברים, אני סתם מתחיל להכניס עוצמים עיניים, עוצם עיניים עוצם עיניים רגע חברים, הוצאתי. הוא הוציא את זה חברים, אז בואו נכניס. בואו נמשיך, סיבוב שני. עד שמישהו נפסל אין בית הסיבוב שני. סיימתי. אסור לנו לשתות, מי ששותה צריך לעשות לנו. אני אוכל וינצח, למרות שהוא ינצח אותי ידיעה. אחד אחרון, מי שמוציא אותו מהפה הוא בחוץ. אוקיי, 3, 2, 1. הוא צריך לסיים ולפתוח את הפה ולראות לנו שהוא סיים. בינתיים אף אחד לא קיבל לנשיא בנראה. לא יכול. תביא מים. חברים, זה ממש חריף. אני שותה. אז אוקיי חברים, כפי שאתם יכולים, אני אצא החוצה לסיום. אז בינתיים עכשיו אני אעשה את העונש שלי צריך. זהו, זה בסוף. רגע, אני בוחר בינתיים פתק שיהיה לי. שם, בחרתי את הפתק הזה. אולי נעשה את האתגר פעם הבא, אתגר הדאבל פליפ. נו, שער 3, סיבוב שני. נו. אני לא יכולה, באמת. איך אני מחר בזה? חריף יש לו, חריף. נבחר עוד אחד. אסור לי לקבל. אני לא יכולה. אם אני אקבל זה מקסימום יהיה רק אחד. אז בגלל שאני קיבלתי 2, אז אם אף אחד לא ינצח בסיבוב הזה, אנחנו כרגע צריכים לאכול לפחות 3 צ'יפסים. שמתי, כל אחד לוקח 3 צ'יפסים גדולים. לקחתי 3. עושה ככה 3. הוא צריך לגמור את כולם בפחות מכמה שניות. 3, 1.
גמרתי. מים? גמרנו חברים, בגלל שאף אחד לא ניתן בסיבוב הזה, אנחנו עושים למי שיוצא. אוקיי חברים, אני שם את זה מאחורי הגב, הוא צריך לבחור מה יוצא. כן, מפיק של הערוץ, איך שדות שלי הרי לנו. מה, בשתיהם יש עונש. נו, בסדר. זה לא הגיוני. מה? אתה עושה לי, זה לא גם שאני אקבל עונש דווקא. גם אני אקבל עונש. אוקיי חברים, אני קיבלתי שמשהו מספיק שאני חייב לעשות. אני פותח. הוא פותח? תראה לי. מה זה? לשתות חומץ. זה הגנוב. כוס שלמה. רגע חברים, אני משתמש בטלפון של אחי. אני אחוד. קיבלת את החומץ, יש את המונו הכי מגעילים האלה. חברים, בסיס לימון, כמו חומץ. לא מלא, זהו מה? לא חושב. חכה, יקציב לך זמן. מה זמן? למה זמן? זה הכל של שלוק, מה? 3, 2, 1, צא! בסוך הסתלת בדברים לא יכול לחול. הכל, יפי. חמוץ? שתי. הכל. גמרתי. צריך לשתות שוקה פה טיפה? שתי. אוקיי חברים, אני אפתח את זה. יאללה, הוא צריך לנו ככה 3. כפית? יש, כפית מלח. חמוד. זה המלח. אסור לי. אני רוצה לעשות לך את זה. אתה מזגת לי, אני עושה לך. זה קטן. זה גדול. הלוח היה. חמוד. וואו. יכול לסגור את זה? אתה אוכל את זה. ככה. כפית מלח ולשתות חומץ. כרגע, אם נעשה עוד, אם אתם רוצים לזה חלק 2, אז בואו נגיע יותר מ-500 לייקים. 500 לייקים. מוכנים? כפית מלח. יש לך עוד כאן על הכפית. תבלה. יש לך עוד על הכפית. חזרה מים.